שאם תשאל קצת מאפיין את מעלת הצדיקים, אזי תוכל לדעת שהצדיק השלם הוא אותו אדם שמספיק עבורו אפילו פעם אחת שעולה האמת במחשבתו, וכבר לבבו לא יזוז ימין ושמאל ממנה. למשל, הוא אותו מלך שמספיק פעם אחת לשמוע את היועץ החכם, וכבר לא יזיזו אותו מהדרך הזאת. כי הוא עמוד איתן ותקיף להיות מקושר אל האמת, ושום רוח שבעולם לא תזיז אותו ממנה. והוא מה שאמר לי בשמות ואני חי על עצמו, כל ימי בחד כתירת קטנה בין מקושר בכלל. אשרי מי שעושה עצמו עמודת תקיפה ואי אלמה, ללכת אחר השם, ותבין שזהו שנאמר עליו כצדיק יסוד עולם, שהוא עמוד העולם שעומד עליו העולם. כי משל לבניין, שעמוד חזק, משינים עליו את כל הבניין לעמידו. כך הצדיק, שהוא עמוד תקיף בעולם ללכת אחר השם. אז הוא נעשה יסוד לעולם. העולם עומד עליו בזכותו. זכות זה בשמעון. תפילתו מתקבלת, כי התפילה היא עבודה שבלב. להעלות את הרצונות למעלה לאינסוף. ומי שרצונות תמיד קשור למעלה, בסוד, חיבור ליבו ומוחו. כך ממנה, ערוץ פתוח בתנועה מלמטה למעלה. כי הקשר במוחו לליבו, כמו נער רחב, שאחוזים זה וזה תמיד. לכן, גם תנועה הפוכה, שתפילה מלמטה למעלה, היא מתקבלת תמיד במהרה. תדעו, כי איננו ראו ולא זר, הנהגות של צדיקים וקדושים, רבי יוסף פנדו, הרבי מילנוב, רבי חיים סנבני, ועוד ועוד קדושי עליון עמודי העולם, שמספיק היה להם פעם אחת לראות ולהבין דבר שהוא אמיתי. איזה הנהגה נכונה. או שמירה ממכשול, ושוב לא היו זזים ממנו. המוח לא היה צריך לדבר אל לב יותר מפעם אחת. כבר היה לב מבין ומאזין. ואין אצל צדיקים קדושים כאלה לטעות פעמיים. אלא מיד לומדים ושוב לא זזים מהאמת. דבר זה מה שאמרו לנו חכמים. צדיקים לימן מסור ברשותם. אין לי ברשות השכל שרואה את האמת. ובאמת, זוהי מדרגה גדולה ועצומה. ולא לחינם כינה דוד המלך את האבות הקדושים, אביר אלם. כאמרו, אשתוללו אביר אלם. אשתוללו אביר אלם. קדושים חז"ל על האבות ומשה ואהרון. כי הם אביר הלב, גיבורי כוח. שני גורמים למחשבה חזקה על הלב, התבוננות בפרטים והתעוררות הלב. אז נמצא שעיקר עבודת האדם הוא בשבותה, הוא הנקודה הקשה. תבין, כמו במשל, שאדם שחוסם באבן, בוודאי שצריך לעקוד בצורה חזקה, ככל שתהיה הכאה חזקה יותר, כך תחסוב יותר מהסלע. כן, מה נמשל? יכולות להיות מדרגות שונות בחוזק של המחשבות. שיש מחשבה שהיא כמכה חזקה של הפטיש, יש מחשבה שהיא מכה קלושה.
ההבדל בחוזק המחשבות תלוי בשתי נקודות. מצד אחד במוח, מצד שני בלב. מצד המוח, ככל שאדם יאמין במחשבה, להכניס את כל הריכוז של דבר האמת שחושב בו, וכל יפרט אותו לפרטים בבינת השכל, להבין ולפרק אותו, בריבוי מחשבות וסעיפים, כן תהיה המחשבה עמוקה יותר, לחודדת יותר. ומצד הלב, ככל שאדם מתעורר בהרהורי תשובה עמוקים, אז יחשוב את האמת, כך תהיה האמת חודרת יותר. מה זה בינה? בינה זה להבין דבר מתוך דבר ולעורר את הלב. תבין ששתי הנקודות הללו שאמרנו עכשיו, הם תלויים בבינה. כי החוכמה היא מחשבה כללית. כמו שעולה גרעין רעיוני במוחו של האדם, הגרעין הוא דבר שאיננו נאחז בו, אלא מרחף מלמעלה. כמו שמביט האדם על כדור הארץ והחלל, רואה אותו רק נקודה אחת. ראית, זה טלוויזיה אחת, שאירו מבות ולאבא, בות ולאבא, את העולם שלנו, כל החלל נראה ממש נקודה כזאת קטנה. רואים רק נקודה אחת. כך, כל רעיון אמיתי. מחילה. כך כל רעיון אמיתי, בשעה שרחוק מהאדם הוא נצפה כמו נקודה זהירה. לכן השפעה מועטת, השפעתה מועטת, כי היא רחוקה. כדי להתקרב צריך להיכנס לתוך הרעיון הזה שעלה בחוכמה, והוא הבינה, שהיא מפרטת את הרעיון ומעמיקה. להבין דבר מתוך דבר, ולראות את כל הסעיפים. הוא כמשל על מי שנמצא על כדור הארץ, שאז לא רואה אותה כנקודה אחת, אלא מבחין בעולם עשיר ורחב שיש בו. כללו של דבר, הבחנת הפרטים באה מהתקרבות של האדם לאותו הדבר. נמצא שאני לכך מתקרב את הידיעה לאדם ונאחזת בו לעומק. ותבין שלמעשה מחשבה חזקה איננה זעקה. איננה הזעקה בקולי קולות או בהתרגשויות וכדומה. אלא בעומק מחשבה שמכניס כל מחשבתו באותו דבר. ועל ידי לימוד ספרים שמדברים באותו הרעיון, כי אם רוצה אדם לדוגמה לחזק עצמו ברעיון אמת שמלוא כל הארץ כבודו, הנה המשפט הזה משול לגרעין מתומצת, ואדם כפי שמביט בו מהחלל, אם יפתח ספרים ויגיע מלמד כל ים החוכמה שנכתבה על נושא זה, יהיה מתקרב אליו ממילא, כי יבין בו בינה ופרטים רבים. ועל ידי כך ממני יתחזק היסוד האמיתי הזה בנפש האדם, יהיה לכלל מחשבות חזקה מאוד מצד המוח, כעד פטיש חזקה. שיצרף לכך את התעוררות הלב בתשובה, שיכיר פחיתותו ויביט נכוחה על השקר שבחייו, שמתעלם ממלוא כל הארץ כבודו, וימאז בשקר זה. וירצה לחיות חיי אמת שהוא חיים מתוך מלוא כל הארץ כבודו, אז יפתח הלב בחוזקה וממילא תהיה הכה חזקה להחדיר אמת שלו אל הלב. צריך להתעורר באהבת השם. לכן הדבר בהתעוררות על שם באהבת השם. הלא תלמידים האהובים, נשים על לבבנו היטב עד כמה
גדולה אהבת השם אלינו. כן אמת שהשם יתברך אוהב אותנו מאוד מאוד. הוא אומר לנו על ידי הנביא, הוא פונה אלינו ואומר, אהבתי אתכם, אמר אדוני. כעם אוהב את בניו אהבה עזה מאוד. כי בנים אנו לשם. כמו שנזכרה, בוא נזכיר אהבת דודים בפסוקי הזכרונות, שנאמר אותם בתפילת מוסף בראש השנה, עוד רגע קט בתפילת הקודש במוסף, נזכיר ונעורר עומק עומקים באהבה גדולה, כמו שאומרים אנחנו בתפילה, ועל ידי עבדיך הנביאים כתוב לאמור, הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור, כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע, ונאמר בזכרתי אני את בריתי אותך ממני אולייך, והקים אותי לך בית עולם, ונאמר הבן יקיר מאפרים, עם ילד שעשועים, כי מדין דוברים בו זכור הזכרנו, על כן אמו מאינו, רחם הרחמנו נאום אדוני. וזכרונותינו הם זכרונות הלב, כמי שמבין בתמונות יום, של יום חתונתו המעורר אהבת כלולות, ומבין בתמונות של בריתו של בנו אהובו המעורר אהבתו, ומציף את החבוי בעומק הלב הנשכח תחת טרדות החיצוניות. ורגילים אנו בפסוקים אלו ושגורים בלשוננו, האם באמת הלב מתעורר עליהם? האם אנחנו שמים על ליבנו עד כמה אהבת השם אלינו עזה היא? כי אז אנחנו מתעוררים באהבה אל המתברך. כי חוק הוא שכמיים הפנים לבנים, ובאותה מידה שמתעורר לב האדם להגיד אהבת השם אותו, כך לבבו מתעורר לשם עד שזוכה ללב הצדיקים. שאין להם בלבבם אין אהבה צרופה למקום ברוך הוא, ואהבתם וגעגועם ודימותם כתבו בספר ובפיוט בלשון הזהב של ביהודה הלוי, שבו פותחים את היום הגדול והקדוש שמתגלן בו עוז אהבתו לישראל, שאנחנו אומרים את זה בליל כיפור, לחי לי תשוקתי בכך השקיף אהבתי, לך ליבי וכליותיי, לך רוחי ונשמתי. כל ישראל חשים צאן ביום הדין בימי שנה, יום כניסת כהן גדול לקודש הקודשים, יום בו נזכיר אדונייך מיין, שמזכיר הכהן הגדול בפי בית שם המפורש, בניקוד ובנענוע, בניקוד הלוי, בריח כתורת. כל ישראל חשים בלבבם כי לשמך ולזכרה תעבוד נפש, מכלות הנפש שלה מתמלח, ועל ידי אהבה זו נמחלים כל העוונות כלא היו בתשובה מאהבה. כי הזכרת השם בפי כהן גדול בקדושה ובטהרה ממוססת כל לב וכל כליון באהבת השם, ומיעזור קדושתו בנשמת כולם, עד שהכהנים מהעם עומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם המפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה וטהרה, היו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם. מאהבה, מידידות נפש, מידידות נפש ורוח יחד, ידיד נפש אבא רחמן, ושאוח עבדך לצורך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחבל מודל דרך, ירד לנועם זיבו מנופסו בכל טעם. ואהבת השם מתגברת בעוז, כי בהתעוררות אהבה מלמטה בקרב ישראל, נוסף חיים בעוז באהבת השם, עד התגברותה, כי מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה, ונערות לא ישטפוה.
ועזי ולשפר להשפעה שלם את יעב. עד שלגודל אהבתו היה עומד הכהן הגדול בקודש הקודשים, וליבה לחני, כמו שאמר ניר בישמעאל כהן גדול, ישמעאל וליבה לחני, אין קץ לאהבה מתגלית אז בכל העולמות, בכל נשמות ישראל, ובידוע שנבחנו כל ההבנות ונעשה פיוס שלם בין ישראל לבין שבשמיים. זאת נשים בלבבנו, להחדיר אמת זו, להתפלל באהבת השם, ולא להניח לזמן ולתת לו להשכיח אותנו או מאיתנו את המלאכה היקרה והקדושה הזו, שהעליונים ממתינים לנו, והקדוש ברוך הוא מצפה לנו שניגש אליו באהבה, כדרך האב המצפה לבניו, שיבואו להיות עמו באהבה ובחיבור, בידידות ושמחת משפחה. כך אנו, בני השם חלק ממנו, הוא מצפה לנו. ואין כמו ימים אלו, אני לדודי מדודיני, נשוב אליה מתברך בהתעוררות. וזאת נוסיף בלשון קצרה, החשובה מאוד. כי אתם ברמת השרון זוכים זכות שאין למעלה ממנה. כי יותר מבעלת הבן מתקרב אל האב בעצמו, שהוא מי שמתקן את עצמו, הוא מעלם. מי שמקרב את הבנים הרחוקים, שהקדוש ברוך הוא, שהשם יתברך כל כך מחכה להם, הוא מעשה כביר ועצום זה, שאתם יוצאים בראש השנה, כמו שהתחלתי את השיחה הזו, אתם יוצאים בראש השנה לתקוע בשופר לתושבי העיר, שיקיימו את המצווה הזו, זה מעשה אדיר שבאדירים. אל הפה והלשון נביע מעלתו וחשיבותו, כמו אב שלא ראה את בנו שנים, ותקיעת שופר עם בכי הבן לאביו, שעם ומאה עם לבנו, ואשרי מי שמחבר ביניהם. על כן חזקו אתכם, כי פרי מעשיכם עולה לשנה טובה לכל ישראל, כי הדינים מתמתקים מאוד. ואם תתבוננו היטב במעלת מעשה זה, תהיה לכם שמחה גדולה בכל ראש השנה, ובעזרת השם בכל השנה כולה. כי זכיתם למעשה אהרון ומשה, שכל יהבם נתנו על ישראל לקורבם לשם יתברך, ובייחוד ביום הראשון של השנה, במצווה שהיא עומקי הקשר, כבכי שתינוק לאביו, שבכי זה מקופל כל מה שרוצה לספר לאביו, ואין לו פה להביע ולשון לדבר. האב מבין ומאזין, מבין ומקשיב, ומתעורר מאוד באהבה וברכה. שופר, זה התעוררות בסוד מוח ולב יחדיו. מכאן נשוב קצת ליסוד שפתחנו בו בראשונה, שהוא עניין התעוררות של השופר. כל מה שהתבאנו כעת, רמוז ומקובל בסקולת השופר. השופר הוא סוד חיבור האב והאם יחדיו, המוח והלב לאדם, ולהביא ממני להתעוררות גדולה. כי התעוררות היא בחיבור מוח ולב כמו שראינו. בסודו הוא מה שנובל בספרים, שהשופר מגביר אל הדיקנה, שהוא הזקן, ונודע שהזקן יוצא מהראש ויורד על הלב, והוא משל לחיבור המוח והלב יחדיו, כאומרו כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן זקן אהרון, שיורד על פי מדותיו, להורות שהשפע בא לראש בסוד המחשבה, ועל ידי הזקן יורד אל המידות, שהוא ההתנהגות של הלב, ננסה שסוד השופר הוא בבחינת חיבור מוח בלב, והוא כל פשוט, שהוא האמת הגדולה, שהיא פשוטה מאוד. אחר כך שפרים את רואה שהוא בבחינת בינה, לפרט לפרטים את האמת ולהקות על הלב.
כי כך התנועה מלשון תרועם בשבט ברזל, שהוא הכאה. השברים מלשון בשבר תשבר מצבותיהם, לשבר את לב האבן. ואז באה התקיעה האחרונה, להורות על הלב שנחקק בו האמת של המוח, שהתקיעה האחרונה היא קולו של הלב, לעומת התקיעה הראשונה שהוא קולו של המוח. בינתיים עד כאן הביאו דברנו, אף של אמבור עם זה השופר, שעוד בעזרת השם נביא אותם בהזדמנות אחרת, ונמשיך בעניין הזה בעזרת השם. גם בזכות רבי ראובן, שיקדים תורה ויאדירה עוד ועוד, תזכה למזל דרזיל, יהי רצון שתזכו כולכם, להגדיל תורה ולהאדירה במאוד מאוד. כל תלמידי הישיבות, באהבה ובנועם ורעות זה לזה, ושמרו מאוד על אהבה והנעימות בישיבות, כי אבן טובה ופנינה יקרה ביסוד כל המעלות של הקדושה, שהיא אהבת חברים, להנעים זה לזה, כמו שיש בישיבה הזאת, כמו שמספר לי הרב רבי ראובן, יאריך ימים ושנים ויהיה לו בנים שכרים לעבודתו יתברך. להגדילות ותגדילו תורה מאוד בהתמדה ובמרץ, הבחורים והאברכים, וכולל גם כן כאן שיפתח פרק של דיינות, שיצאו דיינים טובים ואמיתיים בדרך האמת. עם צוות הרבנים העוסקים במלאכה הזו, גם פה וגם בישיבה, בישיבת השלופת בגבעתיים, עם צוות הרבנים וכל העוסקים במלאכה, בחלק המשני ובחלק הרוחני, תרבו אור ברמת השרון ובארץ ישראל כולה, להרים קרן תורה במסירות נפש ממש, בקדושת התפילה וטהרת המידות, יראת שמיים ואהבת השם, ונזכה כולנו לשנה מלאת רחמים ושפע ורצון על ישראל, בטובה וברכה, בסדר העבודה, בעבודת הקורבנות במהרה עוד השנה ממש, לביאת משיח צדקנו, ובניין בית חיינו במהרה מימינו, אמן ואמן.